טוב, היום אני הולך לישון בגורלטאג, אבל אני לא יכול לעשות את זה לבד, אז... ילדודס! אוקיי, חיילים, יעמוד בשורה, אני צריך להציג את עצמכם. מה אמרת? אמא שלך חיילת שלי. זה טיפ שרק והוא מאוד מאוד נכה. זה איש ה... מי אתה? זה הוא גם מאוד מאוד נכה. זה ג'ורג' ויאר, הוא גם מאוד מאוד נכה. וזה סקוטי שהגיע ל1,000 עוקבים לפני כמה ימים. הבן אדם הכי נורמלי פה. גם איזה נראה כמו איזה נכה. הוא מבקש מכל הקהילה לפרסם אותו. והיום אנחנו הולכים לעשות לילה בקהילה. סתמו את הפה, והיום אנחנו הולכים לישון בגורלטאג, אז כן. זה יין. אגב, קרדיט לג'יימס, האמת שחשבתי זה לפניו, אבל בוא שתקח את הסרטון הזה, אז פשוט קרדיט לג'יימס, כן. רגע, אתם רוצים לעשות בית של זיף? כולם באו... רגע, שילמת על הערוצים בכלל? צריך לא. לשלם על הסביבון. יואו, זה לינוקס! טוב, יאללה, נו, תתעלמו מהטלוויזיה ותעשו את התור שלי כבר. עשו לנו סקאם, אחי, זו טלוויזיה לא עובדת, יאללה, אמת או חובה? לא אומרים גם סולם אהבה. סולם אהבה, נו. סולם אהבה, יאללה. אוקיי, אתה צריך לדרג את האוהבים שלך, על בנים. אבל רק על בנים, היוטיוברים שאתה אוהב, ולהגיד גם אם אתה רוצה לזיין אותם. מה בנים? מה בנים, אחי? תקשיב, אחי, יש לזיין, יש להתנשק ויש להתחתן. מה, לבחור מישהו? כן, מהקהילה. לא, לבחור. אוקיי, אני יודע... מי אתה? בבקשה, אם... אוקיי, קץ ויאר... רגע, אני אמור לבחור כמה כאילו? כן, בקהילה, מהקהילה. לא, אתה צריך להגיד לשלוש. אוקיי, לא, אתה צריך להגיד לשלוש אנשים. לנשק. אוקיי, אני יודע, זה מוזר. לנשק את כתבייה, אוקיי? סטרייקון, אתה יודע, אני לא רוצה. סטרייקון, אם אתה רואה את הסרטון הזה, אחי, אז בואי אלינו, סבבה? לא, תסתכל. עם סטרייקון, הבנו. ונראה לי ש... להתחתן. עם סקוטי להתחתן, סתם. סטרייקון תתחתן איתי, אני אזרוג אותך. סטרייקון לזיין איו, אחי, אתה גיי. טוב, יאללה, בואו נעשה עוד. הנה אתה, אחי. יאללה, עוד סיבוב. אוקיי. נו, אבל תעזוב, תבחרו מקומות שיהיה לכם כאילו... כן, מההתחלה. אתה שואל אותי. תסתובב כאן. אני שואל אותך? אמת או חובה או סולם אהבה? בואו ניגוון בחובה. חובה. חובה עליך לצעוק בבית שלך הכי חזק שאתה יכול. אמא, אני שונא אותך. ככה. לא, זה תמיד מוגזם, אחי. אחי, אתה חרא עליך. טוב, אתה רוצה חובה אחרת שאתה יכול? כן, תן לי משהו בפורסט, אני מתחנן. משהו בפורסט? נכון, יש שם איגלו כזה, תחבק אותו. איך תחבק את האיגלו? זה לא? טוב, הגענו למצב שאנחנו עושים צ'יזבטים, אז מי מתחיל לעשות צ'יזבט? שזה בעצם סיפור מפחיד. הסיפור על הכלב המלקלק. לפני שנים רבות למאסטר גיימינג היה כלב קטן וקראו לו מלקלק. הוא היה מלקלק. אני לא יכול לספר, סתמו את הפה. אז הכלב של מאסטר גיימינג שקראו לו מלקלק, הוא היה מלקלק כל פעם לאנשים את הבולבול. ובכל פעם שטיפשק היה הולך לישון, הכלב היה קופץ עליו ואונס אותו. טוב, אני חושב שאנחנו... טוב, תקשיבו, מכיוון שאתם... אני יודע שמחר אין בית ספר, אבל אתם ילדים קטנים, אז בגלל שאני עושה לכם בייביסטר, הגענו ללכת לישון. אתה יכול לעשות את הפנסל שלך? מה? סתם בן א', זוז מכאן. אתם רוצים כאילו שאתם עכשיו הערתם אותי ב2 בלילה? כן. כולכם מכם רוצים בו. טוב, לילה טוב, אנחנו נתראה עוד שעה. הכי דוקסטר בארץ. תקשיב. פקתי למאסטר. אתה מה אתה יושן? תן לישון, אחי. עזוב אותי ואל תרדוף אותי. יש לי הרבה שינה. אוללה, מה אתה חוטף? אתה חוטף מכות? אתם יכולים לתת לי לישון? אני חשבתי מצליח להירדם, מקבל שתוק אבל שתוק, אני כבר הבנתי את זה, רק תגיד את המילה בריחה, נו. בואו למקדונלדס, יש לי משמרת לילה. נו די, תנו לי לישון. יש לי משמרת לילה במקדונלדס, בואו לעבודה שלי, אתם רוצים בורגראנץ'? לא תקבלו. משמרת, מה חשבתם? כי אתם רוצים דוקסטר? מי רצה להחזיר כל אני... לא,
אני אוהב קולה. סליחה? הם הרגות מאסטר יש לי משמרת ואני רוצה לקבל משכורת, אז שב שם. גם לי יש מסתתרת. אתם הרגתם את מאסטר גיימינג, מה עשיתם? אתה הטבח. אתה הטבח. אוקיי. מה אתה רוצה להזמין? הנה הוא חי. מה? ניטלי, נרדמתי. מה אתה רוצה להזמין? באמת? נרדמתי, איפה אתם? מה? הם הלכו. משמרת לילה במקדונלדס. ניטלי, נרדמתי. אחי, ישנתי על המיטה ופשוט נרדמתי ל2 דקות. למה אתם מעירים אותי? אבל יש לי משמרת לילה במקדונלדס. שחרר, ואני על הספאיה בין 1000 עם מתן כזה קצר. ואתה בכלל לא עובד בבורגר. עכשיו צלים מהמטבח. טוב, אז הם פשוט חופרים, שמתי אותם על השטק, אני אנסה עכשיו להירדם בלי שהם יחפרו לי. אני יודע שאתם לא שומעים, אני יודע שאתם שומעים אותי ואני לא שומע אתכם, ואני, כן, אתם מקללים אותי, אבל לא אכפת לי. אני עכשיו ראשון. נתראה בבוקר. לילה טוב. זוזו ממני, סוטים, זוזו. אני נמחץ פה. אני יושב על המיטה, שוכב, לילה טוב. טוב, עבר איזה שעתיים נראה לי? עבר שעה, עבר שעה, וכולם... רק טיפשק יושן. טיפשק נרדם נראה לי. טיפשק נרדם, אוקיי? וואי, אני לא יודע מה השעה בעצמי. אני אלך לישון, ומקווה לך לקום בבוקר ישר. וואי, כואב לי הראש עם החרא הזה. טוב, בוא ננסה להירדם עכשיו באמת. לילה טוב. רגע, חכו. מאסטר, נו, תתקשרו אליו. תתקשרו אל מאסטר. המוכר הגיע. אתם יכולים... לא, המוכר לא הגיע. למה אתה עובד עליי? סתם כדי שאני אלך הרבה. במילא אני נכה בלי רגליים. תסתכל עליי, אני קוף מכוער בלי רגליים, אחי. המוכר סתם מעליב הגיע. אותי. אי אפשר, עוד מעט 11. 11 עוד שנייה. What the fuck? נרדמתי, מה? אתה סוף סוף. אחי, 10 דקות! יצא לי 10 דקות! צילמנו סרטונים. נרדמתי ל10 דקות! תקשיב, אני צריך ללכת לישון, ביי. ביי. אחי, נרדמתי מה קרה לך? לא, דווקא אתה הכי טוב. נרדמתי ל10 דקות! נרדמת, ישבת שם, אנחנו לא יודע מה עושים. אנחנו השתגענו. מאסטר, הגיע הזמן השתגענו. לאכול מקדונלדס. לקחנו אותך הלכנו. משם לשם. טוב, היה לנו משמרת במקדונלדס. אתה יכול להסתכל בהקלטה. אחי, יצא לי 10 דקות סרטון, יצא לי 10 דקות. רגע, אני נרדמתי או משהו? נרדמתי טוב, לא צריכים עד הבוקר, אבל נרדמתי ל10 דקות, כמו שראיתם בסרטון. אני לא יודע אם נחרתי או לא, אני אראה את זה בזה, בהקלטה, בעריכה. טוב, תודה רצפיתם, יאללה ביי.